שלום לכל צופי אתר TG Spot, אני איתי מקמל. היום אנחנו עם Samsung Active S, מכשיר Windows Phone הראשון של Samsung מבוסס Windows Phone 8. מדובר על מכשיר שמתחרה בעצם ללומיה 920 של נוקיה או ה-X8 של HTC. גם כאן בארץ יש לו חסית תחרות לא קטנה, אבל מההתרשמות שלנו נראה שהוא מסתדר בכלל לא רע. אז בואו נתחיל. Active S מתאפיין במסך מגע 4.8 אינץ' ברזולוציה של 720x1280, מה שנותן לנו 306 PPI פיקסל לאינץ', איכותי למדי. יש לו מעבד כפול ליבה 1.5 GHz יחד עם זיכרון 1 GB RAM. מבחינת העיצוב, סמסונג הלכה כאן על ליין יחסית יוקרתי, המון המון צבע כסף. אתם יכולים לראות את המסגרת הכסופה, ואם נעבור לגב, גב מטלי ופיפה, באמת עיצוב מיוחד, גם מעט שונה אפשר לומר ממכשירי הגלקסי השונים. יש לו טקסטורה והוא נוח יחסית לאריזה, אינו גדול במיוחד, הוא מרגיש קל יחסית. מבחינת ממשקים וחיבורים, יש לנו בדופן השמאלי את כפתור הצילום וכפתור כיבוי והדקה, בחלק העליון את כניסת האוזניות, דופן השמאלי כפתור לשליטה בעוצמת השמע, מאחור מצלמה 8 מגה פיקסל ובתחתית כניסת המיקרו USB. נעבור כעת למערכת ההפעלה, לממשק. הפעלת המכשיר מתבצעת מכפתור בצד ימין, זהו מסך הנעילה, גלילה כלפי מעלה ומוצגת לנו המערכת. למי שעדיין אינו מכיר, מערכת ה-Windows Phone 8 בנויה מעריכים עריכים, שכל עריך בעצם מבטא איזושהי אפליקציה או יישום. יש עריכים חיים שמציגים לנו מידע אונליין מבלי לפתוח אותם. נוכל לשנות את המיקום של העריכים על ידי גרירה. בצורה הזו ניתן להגדיל או להקטין על המסך בהתאם לשטח. ניתן להוסיף עריכים בצורה בלתי נגמרת, בלי סוף, שכל האפליקציות שלנו והיישומים נמצאים בסוויפט שמאלה. אני רוצה לדוגמה להוסיף איזשהו אריח נוסף, אנחנו פשוט בוחרים ביישום הרצוי, לחיצה ארוכה והצמד להתחל, נוסף אוטומטית בחלק התחתון. באופן הזה נוכל כמובן להוסיף ולסדר כל יישום אחר שנרצה מרשימת היישומים. בדומה לשאר מכשירי ה-Windows Phone האחרים, יש לנו כאן שלושה כפתורים בתחתית, כפתור החיפוש, שמבצע פשוט חיפוש בבינג, יש לנו את הכפתור החזרה, באופן הזה נוכל לחזור בכל יישום, וכפתור המרכזי שממנו נוכל להגיע ישירות למסך הבית, גם כאשר אנחנו באמצע האפליקציה. לחיצה ארוכה על כפתור החזרה נוכל לצפות פה בשאר היישומים הפתוחים, אנחנו נדגים את זה יותר מאוחר, נפתח יותר ויותר יישומים. מבחינת העריכים, אז הם מייצגים כמובן אפליקציה, כל עריך הוא יישום שנוכל לפתוח. זה לדוגמה היישום של אנשי הקשר והחיוג. נוכל מכאן להגיע לשאר הרשימות שלנו, כל אנשי הקשר שבמכשיר. שום ההודעות, אפשר לנו כמובן לכתוב הודעות ב-SMS'ים. יש כאן גם נוכל לראות את המקוונים, שזו בעצם האפשרות שלנו להתחבר לדוגמה לחשבון פייסבוק ולצוטט ישירות. יש כאן אינטגרציה מצוינת של יישומים חברתיים, בינתיים זה פייסבוק בעיקר. מקלדת כמובן, מקלדת בעברית ואנגלית, נוכל להגדיר את המקלדת עם השפה הרצויה. אחריו יש לנו את שק ההודעות, נוכל משם להגיע כמובן למיילים, הדפדפן וחנות האפליקציות. נפעיל לדוגמה את החנות. החנות כיום מונה מעל 100,000 אפליקציות, בסך הכל יש כאן מגוון יחסית גדול, רוב האפליקציות נמצאות, אם כי עדיין יש בעיות לדוגמה באפליקציות של GPS, Waze לא נמצא שם, אבל יש אלטרנטיבות של מפעילות הסלולר השונות. יש לנו גם את הסמסונג זון, שאלה אפליקציות של סמסונג, וחלקן כבר מותקנות במכשיר. כפי שראינו קודם לכן, סמסונג סידה את המכשיר במספר אפליקציות, זו אפליקציית נאו. מציגה לנו מזג האוויר המעודכן למיקומנו הנוכחי, כמו גם חדשות, מניות ועוד כמה מספר אפשרויות נוספות.
עוד יישום של סמסונג זה הצ'אט און, יש לנו כאן את הקלנדר כמובן, והאקסבוקס, האקסבוקס בעצם זה ריכוז של משחקים שניתן להוריד מחנות האפליקציות. שאר היישומים המגיעים כברירת מחדל הם כמובן הגלריה, פוטו אדיטור, ניתן לערוך תמונות דרכו, האופיס, אולי הכלי החשוב שיש למייקרוסופט להציג בגרסת הווינדוס פון 8, פותח כאן, מאפשר לפתוח גיליונות אקסל, פאורפוינט ווורד, בצורה נוחה, ניתן גם לערוך את הקבצים, עוד נוח ושימושי למי שזקוק לו. ואחרון חביב הוא יישום המפות של מייקרוסופט, זה יישום בינג, נוכל לראות כאן כל מפות הארץ, אין כאן כאמור ניווט, זה רק מפות, אך עדיין שימושי למי שצריך. אחרי שפתחנו כל כך הרבה יישומים, אם נפתח את מנהל המשימות על ידי לחיצה ארוכה בכפתור השמאלי, נוכל לראות את כל היישומים שהפעלנו ולחזור אליהם בלחיצת כפתור. סווייפ שמאלה יציג לנו את כל האפליקציה שבמכשיר, פרט לאלה שנמצאים כמובן במסך הבית. תפריט ההגדרות של המכשיר עצמו מרוכז בעצם את כל האפשרויות שנמצאים במכשיר במקום אחד, אין כאן חלוקה לקטגוריות. מכאן ניתן להגדיר אפשרויות נוספות כמו הגדרות של האפליקציות עצמן, הגדרות של השעון, התראות, צלילים ועוד הגדרות נוספות. מבחינת התאמה אישית יש לנו אך ורק את הערכות נושא, אפשרויות לבחור מצבעים מוגדרים מראש, מעבר לכך ושינוי העריכים אין שום אפשרות להתאים דברים נוספים. זהו, אז נסיים במילות סיכום. ה-ATVS של סמסונג סך הכל מכשיר נהדר, הוא עובד מעולה, הוא נראה מצוין, יש לו מראה מאוד יוקרתי. המכשיר עצמו סך הכל טוב, אבל יש לנו בעיה אחת גדולה שזה ה-Windows Phone 8 שעדיין חסרה באפליקציות וחסרה באפשרויות נוספות, ואנחנו מקווים שהיא תתפתח ותגדל בהמשך. תודה שצפיתם, להתראות.